יכולתי לבחור מילה אחת. להגיד לך, אני מבטיחה. די, אייבי. מותר ויום הולדת שלך. לא, כי היא כזאת, אני באחותי. הולכים לסופרמרקט, הולכים לסופרמרקט, התחלנו לבחור. אם יכולתי לבחור מילה אחת להגיש לך, ודאי הייתי בוחרת בתקווה. שתזכיר לך שהכל אפשרי. שתהפוך כל אין ליש. שתתערבל במחשבותייך ותכניס בפתחים אור יקורו. אם יכולתי לבחור חפץ אחד להגיש לך, ודאי הייתי בוחרת במפתח. כדי שהדלת החיים לעולם לא תטרק בפנייך, ושעולם לא תהיה כלואה. אסירות, תודה. אסירות, תודה. אם יכולתי להעניק לך מתנת חיים, ודאי הייתי מגישה למפתח של תקווה. מאוד יפה. באמת יפה. תגידו עד 120? כ-20. עד 120 בבריאות כ-20. בריאות כולנו. שהיא מקריאה בריאות שירה לכולם. בעברית. אני לא בן אדם, אבל אני לא באמת הבן אדם הטוב. ואפרים, אתה יכול לעשות לה מבחנים על איך קוראים להם לכל ה...